רק להילה מותר. ספיר, את מתרגשת? מאוד מתרגשת, זה סירות, שני הסירות החדשות כמובן, וזה כאילו לראות את הדבר הזה ולראות את הילדים מאושרים, את ליאם, את כל הקבוצה, ובכלל זה אתה מוציא סירה חדשה ופתאום אתה נותן נווים ואז לא יפגעו בנו יותר. אני ליאם מנטבי פה ממועדון שייט חיפה. אני רוצה פשוט לברך את כל המועדון. המטרה שלנו פה בשייט חיפה זה למשל ללמד את העולם את העובדה שלכולנו יש זכות לחיים. כולנו, גם על הרצף האוטיסטי, אנחנו שווים כפי כולם. גם אם למישהו יש מגבלה, הוא שווה כפי כולנו. אנחנו צריכים לכבד את כולנו כפי שאנחנו, ופשוט אסור לעשות את מה שעשו, חסמו אותנו ולא נתנו לנו לשוט. זה לא במקום, אז פשוט המסר שלי צריך לכבד את כולנו כפי שאנחנו. אתה כבר חושב על ההפלגה הראשונה בסירה? כן, אני חושב. אני הפלגתי מלא פעמים מה שהצטרפתי לראשונה, וכן, אנחנו עוד נפליג.